שר התורה, רבי חיים קניבסקי. מרן שר התורה נשאל בנושא זה פעמים רבות על ידי תלמידי חכמים שונים, הורים לבנות סמינר ואף גם בעלי חנות לבגדי נשים, בעניין אורך סמלת הנשים. האם נכון שמהדין צריכה הסמלה להגיע עד הקרסול ולא יועיל כיסוי בגרביים אדומות לחוד, משום שהגרב צמודה לגוף ומביטה את צורת השוק ויש לחסות בסמלה רחבה עד הקרסול? רב חיים קניבסקי ענה, נכון. בנידון אורך החצאית הנשים שמענו כמה גדרים בזה: א', עד הקרסול, ב', אמצע בין הברך לקרסול, ג', העיקר שלא יראו את הברך. רצינו לשאול מה דעת התורה בנידון. ענה רב חיים קניבסקי, עד הקרסול. תוכן שאלה נוספת: בנותינו נוהגות תמיד ללבוש חצאיות שאורכן עד הקרסול. לא מזמן מנהל בית הספר הציע שהבנות צריכות לקצר את החצאיות, אחרת הוא לא יוכל להמשיך להחזיק אותן. האם לדעת הרב עלינו לקצר את החצאית על אף הלחץ המוטל על ההורים? ענה רב חיים קניבסקי, חלילה וחס. יש מקרים בהם מתחשבים בחסרון הכיס ובהפסד מרובה של כסף, ובפרט אם משקיעים סכומי עתק הגובלים באיבוד הפרנסה כפשוטו. נעליים, גרביים, מאלף ועד תו. קרב ל-3-4 אלף. 3-4 אלף שקל להלביש את המשפחה? הרב נשאל שאלה שהותירה אחריה ניסיון של מסירות נפש. אנו עוסקים בבחירת בגדי נשים, ויש לנו הרבה סמלות שאינן מגיעות עד הקרסול, והרב שליטה כתב לנו בעבר שאסור למכור סמלות כאלה. האם עלינו להפסיק את מחירתן, אף שיש בזה חסרון כיס? ושוב ענה הרב חיים קניבסקי, כן. תודי על הכל אהבתנו, תהלך בקרב מחנותינו, תדרוש גאולה לגלותנו, תגלה קץ לקנותנו, תחנן בעירך. גם אני שמעתי כמו רבים וטובים את דעתו של מרן שליטה, מרן שר התורה רב חיים קניבסקי שליטה, בעניין אורך החצאית, שהוא לא יגיע רק עד חצי הרגל, אלא עד הקרסול. זה היה חידוש בעיניי, ורציתי לשמוע את הדברים בעצמי. וגם היה חשוב לי לדעת האם זה הידור בעלמא, או שזה על פי דין. כיוון שזה מאוד קשה ללכת ככה, זה עדיין לא מספיק נכנס בציבור. אז אם זה על פי דין, אז צריכים להתאמץ. אז נכנסתי בעצמי לקודש פנימה, והגשתי לפניו דף, כיוון ששם יראת הכבוד, בתוך לשכת הגזית, מצד יראת הרוממות, אז קשה להביע את הדברים בעל פה בצורה ברורה. אז הגשתי דף, כמו שהוא היה מילה במילה לפני מרן שליטה. שאלה, כפי שפורסם, דעתו של מרן שליטה, שאורך החצאית אצל אישה יהיה עד הקרסול. האם זה מעיקר הדין או בגדר הידור? עד כאן הנוסח של השאלה. מרן שליטה השיב, ואני זוכר עד היום, מדד באוזניי המילים שלו. הוא אמר 3 מילים. על פי דין. עד כאן לשונו. Noch einmal alle zusammen, ho, ho, ai, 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 ai. Ho, li yagin, ki yoshan hashemet, hoi netzuri, elai adosovoy, li yagin, ki yoshan hashemet, hoi netzuri, elai adosovoy, li yagin, ki yoshan hashemet, hoi netzuri, elai adosovoy.
עשרות שנים עברו מאז ניגשו למרן הרב אלישיב, הרב והרבנית הולנד מירושלים. מאמצים מרובים השקיעו עבור בניית תוכנית מבחנים במוסדות חינוך, בנושא הצניעות בראי ההלכה. אז היה לנו ארגון צניעות, אז היה לנו הרבה שאלות, אז היינו שואלים את הרב אלישיב. אז אחת השאלות, מה הגדר של הרגליים לגבי כיסוי, לגבי גרביים? אז הוא אמר לי, הרגליים צריכים כיסוי מלא. שאל אותו מה זה הפשט כיסוי מלא. אז הוא אמר לי, כמו שהגב צריך להיות מכוסה, ככה הרגליים צריכות להיות מכוסות. עכשיו, אז אורך החצאית הוא לא הזכיר כלום. לא דיבר איתי על אורך החצאית. באותה מנגינה הצטרף יחד עמו הרב הגאון, הרב אליהו פלס, זכר צדיק לברכה, תלמיד חכם חשוב, שהתייעץ רבות עם הרב אלישיב בנושאים שונים. והנה עדות מפי בנו, הרב יהודה לב פלס שליטה. אבי זיכרונו לברכה, הרב אליהו אליעזר פלס זצ"ל, הגיע לגור בירושלים בתור אברך צעיר בסביבות שנת התש"מ. כשהוא הגיע לשם הוא התקרב מאוד לרב אלישיב, היה לו הרבה קשר איתו, היה שואל אותו הרבה את כל השאלות שלה, היה שואל אותו, וגם יש לי סיפורים שהוא דיבר איתו, שיחות, כל מיני דברים שאחרים לא דיברו איתו, היה לו הרבה קשר איתו, ולאורך שנים גם אחר כך. כשהוא הגיע לירושלים, בשנים האלה, התחילות התש"מ בערך, הוא הגיע לשאול אותו בעניין הגרביים, איזה עובי גרביים ללבוש, מה שכל השאלות עם הדניירים והדברים האלה. הרב אלישיב ענה לו, אני לא יודע את הנוסח המדויק, אבל רוח הדברים היה שבעיקרון היה צריך ללבוש ארוך. הוא חזר עם תשובה שלכתחילה צריך ללכת ארוך, ובעניין עובי הגרביים הוא אומר שיעשו מה שמקובל, וזהו, היא יודעת שמאז היא הקפידה יותר ללבוש ארוך, זה מה שידוע. הוא גם כתב באותה תקופה, בתקופה ההיא, בשנות תש"מ, תש"מ, התקופה שהוא רשם לעצמו כל מיני הוראות מהרב אלישיב, זו תקופה קצרה, ושם הוא כתב גם בעניין הזה. כתוב שם שאמר שבעיקרון היה צריך ללבוש מקסי, אותם דברים ששמענו בעל פה. פוסק הדור, הרב שמואל הלוי ווזנר. מלבד ההסכמה לספרו של בעל הצניעות והישועה, בו מבאר שהשוק הוא חלק התחתון וצריך להיות מכוסה בבגד דווקא, יש שרשרת של עדויות על הוראתו שחצאית ארוכה זו ההלכה מעיקר הדין. אחד מהם הוא האברך הרב איינשטיין. זה היה כשהייתי חתן, אני הלכתי ביחד עם עוד איזה חבר לרב אוזנר, לשמוע דעתו בעניין החצאיות וכל זה. אז הוא אמר לנו בפירוש שמלכתחילה אמורים ללכת חצאית באורך עד הקרסול. זאת הייתה דעתו. והוא הביא לנו גם סיפור קצר שרבי שפן זונפלד, שפעם שאלו אותו אם מותר ללכת עם גרביים ירוקות. אז הוא שאל, מה זה משנה? הרי לא רואים את הגרביים. זאת אומרת שאז בזמן הזה כולם ידעו שהולכים עם חצאית באורך כזה שלא רואים את הגרביים בכלל. כמובן שזה גם לא פותר מללכת עם גרביים אבות, ששמע ושמע תתגלה. עדות נוספת ממשפחת ישר. קרא למדה בסמינר הישן בירושלים, אחד הסמינרים הגדולים והנחשבים בירושלים. באחד השיעורים, נדמה לי שהייתה בכיתה י"א, עלה הנושא של שוק באישה ערווה. והתחילו להתווכח היכן נמצא השוק, האם בחלק העליון של הרגל או בחלק התחתון של הרגל. טוב, המורה הפסיקה את הוויכוח כי אמרה שזה לא שייך לנושא והמשיכו בשיעור. לאחר מכן הלכו אחרי השיעור, ניגשו כמה בנות אל המורה וגם ביתי, והם המשיכו שוב את הוויכוח. ביתי אמרה, אני יודעת ששוק באישה ערווה זה חלק התחתון של הרגל, זה השוק,
מתחת לברך עד הקרסול, והוא צריך כיסוי, וגרב שהיא צמודה לגוף אינה מהווה כיסוי, לכן צריך חצאית ארוכה עד הקרסול. המורה הסתכלה על החצאית שלה ואמרה, את הולכת עד הקרסול? היא אמרה, לא בסמינר, קל לא מרשים. ברגע שאני מגיעה הביתה, אז מחליפה לחצאית ארוכה עד הקרסול. יש לו מורה קשר עם הרב ווזנר, והיא אמרה שתיגש לשאול אותו. כעבור מספר ימים חזרה לכיתה לביתי, והיא אמרה לה כך, שהיא שאלה את הרב ווזנר, הרב ווזנר אמר לה במילים האלה, תגידי לתלמידה שלך שהיא צודקת, ואכן צריך ללכת עם החצאית ארוכה עד הקרסול. זוהי ההלכה. עדות מהרב הגאון, הרב אורי סופר שליטה. הגאון הרב משה קליין, במכתב שהוא כתב, אז הוא ציטט את דברי מרן הרב ווזנר שאני שמעתי יחד איתו, שמנהג ישראל, ואני קורא את זה, שמנהג ישראל בכל הדורות היה ללבוש שמלות ארוכות עד הקרסול, וזה היה מנהג של בנות ישראל הכשרות מאז ומעולם. מעיקר הדין אומר הרב שההבלטה של הרגליים זה דבר שחייבים להקפיד עליו, כי זה מקום שמביא להירור, ולכן החצאיות חייבות להיות גם ארוכות וגם רחבות, בצורה שלא יהיה ניכר צורת הרגל וצורת ההליכה. ובחצאיות שאינן מספיק ארוכות ורחבות ניכר צורת פיסוק הרגליים, שזה דבר שנקרא ערווה, וזה איסור חמור. עד כאן דברי הרב ווזנר שזכיתי לשמוע אני בחודש טבת שנת תשנ"ו, והדברים מופיעים במכתבים שכתבו אז גדולי ישראל. על המכתבים חתם הרב ווזנר בעצמו, והוא כותב דברים הנ"ל נכונים ואמיתיים, ויהי רצון שנהיה נאה דורשים ונאה מקיימים. למכתבים האלה הצטרפו גם הגאון הגדול רבי ניסים קרליץ, הגאון הרב שמעון בעדני, הרבנים של ויז'ניץ ושל בלז, וכתב הכל בכתב ידו תלמידו של הרב ווזנר, הגאון הרב משה שאול קליין. אחד האברכים של הרב שמואל אורבך עליו השלום, הספר בידי תפארתך, שאומר שצריך ללכת עם חצאית ארוכה עד הקרסול, והרב יהיה בדברים, ומאוד מחזק את ידינו. זה היה כרוז משנת תרפ"א, של הבד"ץ, של מוסיף הרב ופה. המושבים ארוכים בצד יותר אפשר. איזה נפרש כל כך, לפני הרבה שנים כבר, כל דבר צריכים לעשות, להחזיר, להדגיש. בכל אופן, אפשר להתחיל לאט לאט, כדי שלא יסלקו מהסמינרים על זה. מי? אפשר להתחיל לפחות, להתחיל לאט לאט, שלא יסלקו מהסמינרים על זה. איזה פרט? הבינו את זה כאן, בהמשך שזה... לא, איפה מקום השוק דבר ראשון? איפה מקום השוק? יש מכתב שזמן שלח ללוצקר, שהוא חוזר בו ממדעת המשנבורות. כאן יש מכתב של זמן. הרי צריכים שמדע הצבאות יצאו רשמית. אפשר מאוד להיבנות על הכרוז הקיים, הכרוז של בד"ץ. אבל הצבאות חשוב אפשר להיבנות על זה, להוסיף על זה, כאילו. ללכת לבד"ץ היום ולהחתים אותם. חתמו על זה שתי בד"צים. לפני 100 שנה? כן, חתמו שוב, ביותר מאוחר. יותר מאוחר. בתש"ל. חתמו שוב. אפשר להחתים אותם שוב. זהו, בזמן 40 שנה. זה תיתה ב-40 שנה. מה הרב אומר בהם? תקבלת לך 40 שנה. זה טוב מאוד, זה טוב יפה מאוד. צריך להגיד כמו שהיה פעם. אבל לדעות, צריכים להמשיך בזה חזר. תמשיך הרב וייס גם כן, הגאיבית של העדה החרדית, וגם כן חיזק מאוד את הדברים והוסיף על העניין, הוסיף על הספר בידי תפארתך, שאומר שככה צריך ללכת חצאית ארוכה, כתב על הדברים האלה, הרי אני חותם בברכה לרב המחבר ולכל המקבלים את הדברים ומקיימים אותם למעשה. מרן הרב עובדיה יוסף.
כבוד ידיד נפשי וחביבי, הרב משומר צוברי, וזכורני שבזמנו רצו לפתוח אנשי דלו מעלי בית ספר מעורב בנים ובנות בעיירת נתיבות, ורבי רפאל הלל שליטה, מנהל סמינר אור החיים בבני ברק, לקחני משלחת של רבנים לאדמו"ר הצדיק הגאון רבי ישראל אבוחצירא, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיה גר שם, וסחנו לו בכאב את המזימה, והוא הגבר אשר עזר כלי מלחמתו ודיבר בצורה קשה נגד אותם הרשעים, ודיבר דברים כואבים מאוד, ושפך בפנינו צער וסגור ליבו על ההידרדרות של מידת הצניעות בדורנו, שבעוונותינו ירדה פלאים. ובין דבריו אמר שכל סיבת ההתפשטות מחלת הסרטן, השם ירחם, שכבר רבים חללים מפילה, צעירים ומבוגרים יחדיו רחמנא ליצלן, הינה בגלל חוסר קדושה וצניעות. ואף פירט בפנינו ראשונה, בגלל שרב הערבוביה בין גברים לנשים, ובפרט בבתי ספר שבבתי הספר הממלכתיים לומדים בעירוב בנים ובנות יחדיו, ושני בגלל שיש חוסר בצניעות ורבה הפריצות, שנשים הולכות עם שמלות וחצאיות קצרות שאינם ארוכות כדבעי, דהיינו עד הקרסול, לכך מידת הדין מתוחה רחמנא ליצלן. ואף ביקש ממני באותו מעמד להכין קול קורא. בקשתי לאשר את אמיתות המכתב בעניין אורך החצאית שקיבל מור חמי ממרן הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. מור חמי כיהן למעלה מיובל שנים כרבה הראשי של גן יבנה. כשהציבור ביקש ממנו לפתוח בית הספר, הוא פנה אל הרב עובדיה כדי לדעת איך להנהיג את הציבור שם, מה להקפיד. התשובה של הרב עובדיה שם בעניין האורך הזה של החצאית, המכתב הזה נמצא ברשותי, הוא מכתב אותנטי. המכתב השני, הנני מסכים לכל דברי כבוד תורתו שליטה, והאמת האהובה על הכל, בפרט שלפי קהילת הפוסקים שהזכיר במכתבו, משמע שאפילו שאישה שהולכת עם סמלה שמגיעה לברך ולובשת גרביים אטומות, זה לא נקרא כיסוי באמת, ולא אוהבת צניעות כלל, ולפיכך אישה שהולכת כך אסור לקרות קריאת שמע כנגדה. דהווה ערווה לכל דבר. ואמש ביקר אצלי ידידי הגאון הרב בן ציון אבא שאול שליטה, והרציתי לפניו את כל הנזכר לאל, והסכים עם דבריי, וכבר איתה בשבת צדיק ח' עמוד ב', תנא דבר רבי ישמעאל, למה דומה המשכן? לאישה שמהלכת בשוק ושיפוליה מהלכים אחריה. וכתב שם רש"י שולי בגדיה, כך הייתה יריעה של אחריו נגררת בארץ. ומוכח שבכל הדורות בנות ישראל הלכו כך בסמלות עד הארץ, והלוואי וייכנסו דברי כבוד תורתו ללב בנות ישראל הכשרות. מכתב שלישי, תקנון נוסח הרב עובדיה יוסף, על הבנות להגיע עם לבוש הולם הכולל חצאית או סמלה עד הקרסוליים מקסי, ולא כפי שפסקתי בעבר, שהסמלה או החצאית צריכה להגיע למטה מהברכיים, ואת שאר הרגל לחסות בגרביים שאינם שקופות. וזה אחר שישבתי על המדוכה זו והגעתי למסקנה שלא מספיק שאישה תלך עם חצאית או סמלה שמגיעה עד לברכיים, אלא צריכה ללכת עם חצאית או סמלה שמגיעה עד הקרסוליים. שוב ראיתי שעוד כמה מגדולי זמננו כתבו כך. רבותינו אומרים, בזכות נשים צדקניות נגאלו ישראל במצרים. שצדקניות היו בצניעות, קדושה וטהרה, למרות מצרים עיר שטופה בזמה, הם נבדלו מכולם, בזכותם גאלו ישראל במצרים. לכן גם לעתיד לבוא כתוב זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. לא כתוב לבני ישראל, בית ישראל זה לנשים, אלה שהם דואגות על צניעות, על כשרות, על טהרת המשפחה. אלה זכותם הרבה מאוד, לא רק שעשו בעצמם, השפיעו על אחרות, השפיעו על שכנות, על ידידות, על מכרות, יודע להם
זה הדרך שהתורה, תורת חיים שלנו. והנה זו זמנה ימין ושמאל. כל תורתם וחופתם ושמחתם. אז כולם יסתובבכם, כל המחנים הדומים. אז כולם ימצאו. הרב בן ציון אבא שאול. אני מעיד שמורנו ורבנו רבי ציון אבא שאול הייתה דעתו שהסמלה של האישה צריכה להגיע עד הכרסול, לכסות את כל הרגל, ובצורה כזו שלא ייראה שום בליטה מהגוף. כל העיקרון הוא שלא תהיה איזה מחשבה לאחד מהאיברים של הגוף. כל אחד צריכה לדעת את האחריות שמוטלת עליה. בזכות הצניעות שיש לאנשים, אנחנו עתידים להיגאל, אחרים שנמצאים בצרות, מבית ומחוץ, בביטחון, בפרנסה ובבריאות, לא יודעים לאן לפנות. ואם הקדוש ברוך הוא נתן לנו מגן כזה שיכול לאפשר לנו לחיות בטוב, אז למה אנחנו לא ננצל את זה? כל דבר קשה יש לו ערך גדול. אם זה היה קל, אז לא היו כל כך מבטיחים הבטחות כאלה. אם יש הבטחות כאלה בזכות נשים צדקנות נגאלו, בזכותם עתידים להיגאל, אז בוודאי שזה קשה, קצת או הרבה, אבל התועלת שיוצא מזה היא תועלת גדולה מאוד, ואנחנו צריכים לשמוח שהשם נתן לנו את הנשק הזה. תחזקנה ידיכם נשים צדקניות, והשם מלא משעות בכם טובה, תזכו לחיים ארוכים, טובים, תוקנים. החלק התחתון של הרגל צריך להיות מכוסה, זה כל האורך של השוק, לא מספיק את חצי השוק. וצריכים לדעת שבזמננו העניין של הצניעות, העניין של הקדושה, באופן כללי כל העניינים שקשורים לאמונה בצורתנו הקדושה זה החזית היום בזמננו. צריך לדעת לעמוד על המשמר, לא להתפשר על כל מיני דברים. יצר הרע, הסטרה האחרה, הוא מרגיש שהסוף שלו מתקרב. קרובה ישועתנו לבוא וצדקתנו להיפר אותכם. חשוב מאוד להתחזק בדברים העיקריים של אישה, זה הדבר הראשון זה צניעות, וזה כל השכר שלה לעולם הבא. יהי רצון, שמר יכול לזכה את כולם, כן בנו, כמו שאין הפסוק. לאורך ימים ושנות חיים ושלום וסיפור לך, אריכות וזכר, אריכות ימים טובים, אמן טובים. וליבי ליבי כל דוידי דויפק תסחי לי כל דוידי דויפק תסחי לי אחוי סירה יוסי יוי נוסי צמוסי תסחי לי כל דוידי דויפק תסחי לי אחוי סירה יוסי יוי נוסי צמוסי תסחי לי תסחי לי אני ישנו ישנו וליבי ליבי אני ישנו ישנו
si samosi